המקדש למעמד אדם, בית החוכמה והמדע בליבנון, כאן האורז מספר סיפורים. יש לזה היסטוריה של חרדה, לשחת לאט יכול לנסח השיר בדרך זו. כותר תשובו של גוליית, סעיף ראשון: לא האמנתי שגוליית חזר מבעד לרוח כמו צל בארץ. זו הייתה פנטזיה של הזמן, אבל היום הוא חזר לאור יום. גוליית, איך אתה קם שוב? הייתי אגדה נזכחת קבועה בברזל, והיום הוא עומד כמו סלע חזק. מעניין איך גוליית שם חזר. הסעיף השני, יש בעיניים ושחור בידיו, הוא הולך על הארץ כמו כתם של אפר. לא האמנתי שהזמן יחזור על עצמו, האדיר ההוא לארץ הנכדים. כותר תשובו של גוליית, כותר תשובו של גוליית. לא האמנתי שגוליית חזר מבעד לרוח כמו צל בארץ. זו הייתה פנטזיה של הזמן, אבל היום הוא חזר לאור יום. רק איך אתה קם שוב? הייתי אגדה נזכחת קבועה בברזל, והיום הוא עומד כמו סלע חזק. מעניין איך גוליית שם חזר. הסעיף השני, יש אש בעיניים וחור בידיו, הוא הולך על הארץ כמוחה בברזל, והיום הוא עומד כמו סלע חזק. מעניין איך גוליית שם חזר. זה רק הרעיון של גניה, על סמך המשפט שהיא סיפקה. אתה יכול לערוך אותם או להוסיף עוד כדי להתאים לחזון שלך. חזר. גוליית, איך אתה קם שוב? הייתי אגדה נזכחת קבורה בברזל, והיום הוא עומד כמו סלע חזק. מעניין איך גוליית העקשן חזר. זה רק הרעיון של גניה על סמך המשפט שהיא סיפקה. אתה יכול לערוך אותם ולהוסיף עוד כדי להתאים לחזון שלך.